את יודעת שכל הכביש הזה בכלל לא היה כאן כשעברתי לגור בירושלים? כל האזור הזה הוא מהשנתיים האחרונות, לא? כן, ועכשיו גם החליטו לשנות את זה. עוד מעט התחילו פה עבודות. כל בירושלים תמיד בבנייה. שלום אלמה, זו החברה האמריקאית שלך. כשהתקשרת אתמול אמרת שלשמור על קשר דרך מכתבים זה דבילי, אבל היא דווקא חושבת שזה נחמד. אז חשבתי על פשרה. אני אכתוב לך מכתבים ואת תתקשרי. אני כותבת לך מניו יורק הקפואה. איך מזג האוויר בירושלים כרגע? בטח גשם. לפחות כאן יש שלג. כמו שאת רואה, אני לא מאוד טוב לכתוב משפטים רציפים. אין לי כל כך מה לכתוב. אני לא מרגישה כמו שאני אמורה להרגיש. איך את אמורה להרגיש? לא יודעת. אוקיי, ומה את חושבת שאפשר לעשות בנוגע לזה? אני לא בטוחה. זאת הבעיה. אני מרגישה כאילו... רק אתמול נכנסתי לפנימיה ופתאום אני כבר בסוף י"ב. לא יודעת, אני מרגישה שעדיין לא סיימתי את התהליך. שאני רוצה להיות שאני באמצע איזשהו תהליך. את לא חייבת להפסיק את התהליך. יש הרבה דברים מחוץ לתיכון שאת יכולה להתמקד בהם בחודשים הבאים. אבל אני רוצה להיות בסוף של תהליך. זה לא תמיד עובד ככה. למה? 12 שנה אני בבית ספר ואני לא יכולה להגיד ששום דבר שהוא שלי. אלמה, אני בטוחה שיש הרבה דברים שהם שלך. הדבר היחידי שהוא שלי כרגע זה צו גיוס לעוד חודשיים וקצת. אלמה, תראי, הזמן שלנו נגמר. אני חושבת שהיום בעיקר העלינו שאלות, אבל אני בטוחה שבזמן ובמקום הנכון את תמצאי את התשובות שלך. אז תודה רבה. הזמן והמקום הנכון זה כאן שבוע הבא. אני פגישות שלנו הן קבועות לשעה הזאת, נכון? אני יכולה שעה אחרת אם יותר מסתדר לך, אבל... אלמה, הפגישה שלנו הייתה חד פעמית, אני חשבתי שאת מבינה את זה. תראי, בית הספר שלך מממן פגישה אחת לכל תלמיד, ככה כדי לסדר קצת את הראש לפני הגיוס. בכל מקרה, סליחה על האי-הבנה. תראי, אולי אפשר להמשיך באיזשהו טיפול פסיכולוגי. לא. תראי, אני מכירה מישהי נפלאה, באמת אני יכולה לתת לך את הטלפון שלה. תראי, יש לי כאן פלייר. זה כל מיני הצעות שבני נוער יכולים לעשות ככה בין התיכון לצבא. אני מציעה לך לעיין בזה. בהצלחה. אוי, לא. מה זה? תפתחי ותגלי. יכול להיות את התחביב החדש. וואו. את יודעת שאני זוכר את המצלמה הזאת מאז שהייתי ילד, כאילו, זה דבר מדהים. תודה רבה. כיף. אז מה את אומרת על הפיצה? נחמדה. שמת לב שהזמנתי אותה באובל ביצק שאת אוהבת?
מעולה לדעתי. כן, מאיפה היא אמרת? פתאום מקום חדש, מרכז העיר. אני באמת לא אוהבת הבצק. למה שלא תלכי לשם מחר, תבררים חסרים עובדים? אבא. מה? בטוח חסרים להם עובדים. את בעצמך אמרת הרי שאין לך מה לעשות בחודשיים הקרובים. אני אמרתי לך, אני עוד לא שם עדיין. למה? את יודעת, לא צריך לעמוד במקום כדי לחשוב. טוב, אבא, עם כמה שהמטאפורה הזאת היא מקסימה ככל שתהיה, אני לא הולכת למרוח עגבניות על פיצה במשך החודשיים הקרובים. בסדר. אפשר להחליף נושא שיחה. בסדר. מה את אומרת? אולי נראה סרט אחרי זה? חשבתי לראות אולי סרט תיכון. זה סרט תיכון? טוב, אבל שלא נדרוש מדי. אני אשתדל. למרות שאני חושב שהייתי מאוד חסינה לסרטים מדושים. למה? את זוכרת את נוגה, חברה שלך מה... אני זוכרת את נוגה. נו, אז אתם הייתם יושבות ורואות את הסרטים האמריקאים הכי גרועים, הכי נדושים. שעות הייתם יושבות לצפות בהם. זוכרת למה עשית את זה? היא רצתה לדעת לאיזה תרבות היא נכנסת, אז היא החליטה לעשות איתי מרתון קלאסיקות אמריקאיות. זה היה נורא, אבל מה פתאום נזכרת בזה? לא יודע אם שמעת, אבל שמעתי שהמשפחה שלך חוזרים השבוע מניו יורק. מה? כן, ראיתי בפייסבוק של אבא שלה לפני כמה ימים. אני לא... מה את כל כך מופתעת? הם עשו לשליחות, זה היה ברור שהם יחזרו. אני יודעת, איכשהו פשוט שכחתי שהיא בכלל חוזרת. ניתקתם קשר? כבר 3 שנים. אז תתקשרי אליה, תקבעו להיפגש מתישהו. אבא, זה לא ככה. יכול להיות, את יודעת, אבל יש קשרים שלא משנה כמה זמן עובר, הם קשרים אמיצים. את יודעת, היה לכם קשר ממש מיוחד, היא שמרה איתך על קשר של מכתבים למשך 2 זה דבר נדיר. באמת חושב? תקשרי אליה, מה יש לך להפסיד? אני לא מאמינה שאנשים פעם לקחו את הסרט הזה ברצינות. מה, את רוצה להגיד לי שהיום האחרון שערבות תיכון לא היה ככה? לא בדיוק. אולי את צודקת, ולכתוב מכתבים זה לא רעיון טוב, אבל אני מבטיחה לך שאמשיך לכתוב לך. הטיסה הייתה בסדר דרך אגב, אפילו שלסחוב את כל המזוודות היה סיוט. שולחת לך מלא חיבוקים מניו יורק. שלום! איך החורף בירושלים ביחס לחורף בניו יורק? פחות קר, יותר ביתי. בא לך אולי לשבת באיזה בית קפה? נשתה שוקו חם. אני שותה רק קפה. באמת? אני זוכרת שממש אהבת שוקו חם. יש מקום ספציפי שחשבת לשבת בו? לא. לך יש? מתאים לך לנסוע לעין כרם? טוב, תשמעי, אני לא אשאל אותך כל כך הרבה שאלות על מה שעשיתי ב5 שנים מאז שנפגשנו פעם האחרונה, אבל יש משהו אחד ספציפי שממש מעניין אותי. איך זה שאלתי עם השאלות עכשיו? אבל מה? זה פשוט ממש מעניין אותי. אוקיי. איך הולך עם הריקודים? לא, אני הפסקתי עם זה מזמן. מה? למה? אלמה, אני זוכרת שהיית מעולה. אני תמיד חשבתי שאתה תהפכי להיות רקדנית מפורסמת יום אחד או משהו.
כנראה שלא. אבל למה הפסקת? פשוט, זה... עזבי, זה מסובך. בכל מקרה. למה? מה קרה באותה תקופה? בוא נגיד שכיתה ט' הייתה שנה לא פשוטה. קרה משהו ספציפי אוקיי, טוב. בכל אופן, תודה שסיימנו עם כל זה, עם מה? את יודעת, מורים, הפסקות, כיתות, כל החרא הזה, באמת. אני מספרה על זה? כן. דווקא מבין שתינו נוגעת זאת שתמיד התעניינת בלימודים יותר. כן, לגמרי. הייתי חננה. איפה היית חננה? את באמת אהבת ללמוד. לא יודעת אם אהבתי ללמוד כמו שפשוט אהבתי את זה שיש לי מקום שבו אני יודעת מה מצפים ממני ומכווינים אותי. ואת לא אוהבת את זה יותר? תראי, זה אולי יישמע לך סופר קלישאתי, אבל אמריקה לימדה אותי מה זו חירות. אוקיי. זאת אומרת. לא יודעת, חירות אמיתית כזאת. לעשות מה שאתה רוצה. קחי דוגמת הריקוד, אוקיי? למה הפסקת? מה זה קשור עכשיו? אני פשוט אומרת אם הייתה לך חירות אמיתית, לעשות מה שאת רוצה, להרגיש נשפטת, או בלי יעד או מטרה מוגדרים. היית מפסיקה? בדיוק. כנראה שלא. את טועה. את טועה, להפסיק לרקוד הייתה החלטה שלי. ואת אמרת שהפסק בגלל בית ספר. אני לא אמרתי את זה. את פשוט... זה יותר מורכב מזה. אבל אני פשוט אומרת שאם לאנשים הייתה חירות אמיתית, לקום כל בוקר, פרק חדש, להתחיל הכל מההתחלה. החיים שלו, הרבה אנשים היו משתנים ולטובה. בעיניי זה קיום ממש עצוב. לדעתי הוא יפה. בוקר טוב. בוקר. יאללה, נראה שחזרת אתמול די מוקדם אתמול בערב. כן? מה? איך היה? היה... בסדר. אבל יש מה שאת מתלהבת במיוחד. מה שתתלהב? נפגשנו, דיברנו, חזרתי. אני לא מבינה מה אתה חוקר אותי על כל דבר. אני אבא שלך, אני רוצה לדעת איך היה. לא התמשנת בארץ. אני מתחשב בעובדה שאמרת שבכל ידעתי מה זה מצית. פשוט... זה מוזר. זה גם חלק מהחירות האמריקאית. לגמרי. אחרי כמה זמן בניו יורק הבנתי שלהתגעגע לארץ לא יעשה יותר מדי. אז החלטתי להתחיל מההתחלה. אני חושב שאני היה חלק מזה. בגלל זה גם הפסקתי במכתבים. איך השתנית, נוגה? זה מפריח שאני נשארת, אם כן אני אחווה אותו. זה לא העישון שהפריע לי. איך שהיא דיברה, איך שהיא מתלבשת. אתה היית מבין אם היית איתי שם. לא, הציפית שהיא לא תשתנה. אולי. קיוויתי. אבל למה? לא יודעת. מה את יודעת, בסופו של דבר זו החלטה שלך אם את רוצה לשמור על הקשר הזה או לא. אני רק חושב שלפעמים יש לך ציפיות קצת הזויות למה מהאנשים. זה הזוי? למה זה הזוי שאחרי 3 שנים יהיה בה משהו שאני עוד לפחות יזהה? אם היית בזמן שלי, בנקודת מבט שלי, היית מבין שזה ממש הגיוני לצפות מהאנשים ומעצמך, שיהיה בהם משהו שלא מתעוות עם הזמן. משהו שנשאר כמו שהוא. אני אופטימית, אני לא תמימה.
יש לך איזשהו ספר להמליץ? אני פשוט צריכה עכשיו. כמה החולצה הזאת עולה? רגע, אז בעצם את אומרת שזה לא יהיה לי כל כך זמן לצבא וזה יעשה את העבודה? הוא קצר, אבל קניתי הכל, לא שכחתי כלום, עברתי על הרשימה. להתקשר לאבא עכשיו, ולא דיברתי איתו כבר כמה שעות טובות. את יודעת אולי מתי הרכבת מגיעה לכאן? את יודעת איך להגיע לבסיס? אני יודעת הכל. כן, אני בדרך הביתה עכשיו. לא, סתם, הסתובבתי קצת, קניתי דברים בשביל הגיוס, וכן. לא, פיצה זה סבבה. טוב, בסדר, אז נתראה עוד מעט. תודה. היי. היי. אני אלמה, הייתי אצלך בפגישת היכרות איפשהו בכיתה ט'. כן, אני יודעת. וואי, היה לי קשה לזהות אותך. איזה קטע. בדיוק אתמול חשבתי עלייך, כשהייתי במופע ריקוד של הבת שלי. מה שלומך? אני בסדר, אני בדיוק בדרך הביתה, האמת. קר לך. אני פשוט יצאתי בבוקר, ואני תמיד שוכחת שבערבים קר בירושלים. כמו שאמרתי, זה רק עד שהאוטובוס שלך יגיע. אבל אם את מרגישה לא נוח ואת רוצה לחכות בחוץ, זה ממש בסדר. לא. הדבר האחרון שאני צריכה עכשיו זה צינון. אז, מה עושים במצב כזה? איזה מצב? שמטופל פוגש את המטפל שלו אחרי כמה שנים. לא ידעתי שיש לזה כללים וחוקים. פשוט צריך להיות רגישים. מה זאת אומרת? רגישים. עד כמה רגישים? אלמה, יש משהו שאת רוצה להעלות? יש משהו. האמת זה קשור למהלך הטיפול. היה לי שאלה לגבי כל השיחות שלנו אז. כן. נגיד שאת מדברת עם מישהו. באמת מעניין אותך כל מה שהוא אומר. אני סיפרתי לך גם את כל הדברים הכי חסרי חשיבות שלי, ואיכשהו תמיד זה נראה, היה שכאילו זה עניין אותך. את יודעת, אנשים זה סיפור. את סיפור, אני סיפור. וכשאת באה אליי לקליניקה ומספרת לי את הסיפורים שנראים לך כל כך חסרי חשיבות, אני שומעת מתחת להם שאלה. ובעצם אני מקבלת ממך הזמנה להצטרף אלייך אל מסע השאלות שלך ומסע התשובות שלך. ומי שמוכן לשאול שאלות זה מי שמוכן להתפתח, זה מישהו שיש לו אומץ. ואני ראיתי זכות מאוד גדולה שהזמנת אותי למסע הזה שלך. וואו, יש לי כל כך הרבה שאלות על אז וכל הדברים שהתמודדתי איתם אז והצלחת לעזור לי. באיזשהו מקום הם הגיעו גם היום. ואולי בגלל זה גם הגעתי אלייך היום, אבל אני מרגישה שהם עדיין צפים. את זוכרת מה היה אז? כי אני זוכרת שאלה אחת ששמעתי אותך שואלת דרך הסיפורים. זו הייתה שאלה שקשורה במעבר שאת עשית אז, וששאלת את עצמך, אם את תוכלי לעשות את המעבר הזה בלי לפחד. את רוצה שאני אכין לך עוד תה לדרך?
אז מה באמת לא השתנה בי? זה משהו שרק את יכולה לענות עליו. זכרת לשים גם שמפו? כן, את הסוג שאת אוהבת? שני הסוגים. את עובדת לפי רשימה? לא, אבל אני ארוז עכשיו ומחר אני פשוט אבדוק שלא שכחתי כלום. את יודעת, אם את כבר במצב של לטפל בדברים בעצמך, יש ערימה של מכתבים מהחודשיים האחרונים, מחכה לך בסלון. זה סתם מכתבים חסרי תועלת מהצבא. כל פעם שולחים אותו דבר. אפשר לזרוק אותם לפח. לא, אני ראיתי שם גם כמה מכתבים מהבנק, ויש שם איזה מכתב מצ'וקמק, מישהו שאני לא יודע מי זה. מה? לא, פשוט תעברי על הערימה. מה? איך? ממתי הנכתב הזה? לא יודע, ראיתי אותו לפני איזה חודש, זרוק על הרצפה של החדר שינה שלך. היי, כבר הרבה זמן לא כתבתי מכתב, אבל אני אנסה. זה לא מכתב התנצלות, זה גם לא מכתב כועס. קצת ניתקנו קשר בזמן האחרון. כנראה שהמרחק בכל זאת השפיע. אולי ננסה שוב. אם את לא רוצה אני מבינה, אבל אני מאמינה שכמו שאנשים מתפתחים, גם קשרים מתפתחים. ולפעמים כדי שקשרים יתפתחו, חייבים להתחיל אותם מההתחלה. אז זה החדר? אפשר לשבת על המיטה? בטח, כן. מה זה, למה יש לך פה כיסאות האלה? כיסאות, כן. חברים שלי באו וכל נשארנו פה כזה. כן. את ציירת את הציורים על הקירות? כן. כן, אני ציירתי. זה ממש יפה. תודה. חבל שעוד מעט זה יחזור להיות קיר לבן ומשעמם. למה? ההורים שלי שוכרים את המקום הזה, זה רק עד שהם ימצאו בית שהם באמת רוצים. מה, מחוץ לעיר? מחוץ לירושלים? יכול להיות, אבל אכפת לי, אני בטח להיות תקועה באיזה בסיס בשום מקום עד אז. מתי את מתגייסת? מרץ, אני קטנה. מתי את? מה, עוד שבועיים? חודשיים? שנתיים? יומיים? כן. וואו, אלמה. וואו. מה אז? למה בחרת לבלות את הערב בכמעט האחרון שלך כאישה חופשייה כאן? למה? זה לא זמן טוב? תשמעי, אני פשוט נסעת להופעה בעיר, כזה חצי שעה, אז כאילו, יש לי 10 דקות, פחות או יותר. סתם, פשוט. חשבתי שזאת הזדמנות טובה לדבר, את יודעת. על מה? אני לא מבינה. כאילו את כיוונת לזה שניפגש, לא?
לא משנה, בכל מקרה. אני אלך, תן לי בהופעה. על מה את מדברת? אלמה, מה? בכל מקרה, תודה על זה. אין לך מה לענות לי? לא, אני כתבתי את זה. מה? זה לא שלי. אבל... רגע, אני לא זוכרת ש... זה היה לי מתחת לדלת של החדר היום. אני לא זוכרת שכתבתי את זה, זה... תגידי רגע. תאריך. את זוכרת את התקופה הזאת? זו באמת התקופה שהפסקתי ללכת לפסיכולוגית שלי, אבל... בכל מקרה. מעניין מה היה קורה אם כן הייתי שולחת אותו. המכתבים שלך היו הרבה בשבילי. אני בספק. שמרתי את כולם, שתדעי לך. כל אחד ואחד. אבל עזבי, זה מטומטם. לך אפילו אין מה לשמור ממני. אני ממש לא חושבת שזה מטומטם. זה מקסים ו... חכי בואי. שנייה. אני לא מאמינה ששמעת את זה. תראי. זוכרת? כן! וואו. לגמרי. יש פה הכל. יש פה הכל. וואו, נוגה, אני לא מאמינה. זוכרת את זה? וואו. אני לא ציפיתי. למה? לא יודעת, לא ציפיתי שתשמרי את כל הדברים האלה. את בעצמך אמרת שבאמריקה התחלת מחדש, נו. כן, זה נכון. אני באמת התחלתי מחדש באמריקה, אבל... להתחיל מחדש לא בהכרח אומר למחוק את מה שהיה לפני כן. שחושבים על זה. תגידי, אלמה, את רוצה לבוא להופעה? זאת שעכשיו? כן. לא, עזבי. אלמה, את מתגייסת עוד יומיים. בואי, יהיה כיף. טוב. אבל חייבת להבטיח לי שאת שוכחת מעניין המביך הזה מהמכתב. זה לא היה כל כך מביך, אם הוא היה במכתבים שאני שלחתי לך. זה היה מביך. מה? נו מה? אני רוצה לראות אותך רוקדת. מה? כן, אני רוצה לראות אותך רוקדת. אותי עכשיו? למה? כן, עכשיו ברגע זה. לא יודעת, סתם. וואו. לא, אין מצב, אני לא רקדתי שנים די, נו, בצבא עם מי תרקדי, עם ברס"ר, נו, באמת. בכל מקרה, אלמה. בבקשה. טוב, אל תצפי יותר מדי. אני לא, אין לי שום ציפיות. לא רקדתי שנים. מה, עכשיו? כן, עכשיו, יאללה. לא מאמינה שאני עושה את זה.
have me for yourself. She'll be gone soon, you can have me for yourself. But do give, just give me today, or you will just scare me away. What we build is bigger than the sum of two. What we build is bigger than the sum of two. But somewhere I lost count of my own, and somehow I must find it alone.